לפני כמה לילות, קצת עם אחרים שלי בלות. הוא רואה שאין תור, הולך לסלקטור, והוא אומר לי רק מוזמנים. ואחר כך באו כמה, חבר'ה, לבנים, לא מוזמנים, נכנסו. האמת? שלא אלבאסתי שלא נכנסתי, כי הוא צודק, זה המקום שלו, זו זכותו. וואלה, אני מבין אותו. אני ואשתי לומדים רפואה בצפת, אז החלטנו לשנות מקום מגורים. ומצאתי דירה, 3 חדרים, בפרויקט מיוחד לזוגות צעירים. איזה חלום. כשהלכנו לראות את הדירה היום, פתאום הוא אמר שזה לא מתאים. הוא אמר שהוא לא מזכיר לערבים. והוא צודק, וואלה, זאת זכותו, באמת. אני מבינה אותו. אני מבינה למה הקולגה שלי, גבר, צריך להרוויח 30% יותר. אני מוכנה לוותר. אז מה אם יש לשנינו את אותה השכלה ושנינו עובדים פה 2? הוא גבר, הוא יעיל פי 2, לפחות. ואני בטוחה שיש איזה הוכחות. אני מבינה. בני הבכור עולה לכיתה א' בשנה, ויש בית ספר בשכונה, ממש קרוב. וזה באמת בית ספר טוב, ברוך השם. אז אנחנו להירשם. אבל איך שאני באה, רומזים. פה זה רק לאשכנזים. איזה פדיחות היה לי, לא נעים. MRI זה מה שאני צריך, אבל אין פה מכשירים באזור. עד כדי כך שהחלטנו לעבור דירה למרכז, כל המשפחה ואני. אבל זה הגיוני. אין מה להיכנס להיסטריה. מי שרוצה להיות חולה שלא יגור בפריפריה, אין מה לבכות. אחר כך נתנו לי למכות, שוטרים, אבל זה מטבע הדברים. אולי אני מסוכן, הוא עושה בעיות, אני יודע מה יכול להיות. מגיע לי פחות. זה מגיע לי. זה מגיע לי. זה מגיע לי. זה מגיע לי. זה מגיע לי.